ואז מישהו צועק, יש לו RPG, כולם לרוץ עכשיו. רון, אתה מזהה את המקום? כן, פה היו כל הקמפינג, כל האוהלים שלנו, כל האלפי אנשים שהיו. גם לך היה אוהל? כן. היינו 15 חברים, 14 חברים שבאנו לכאן. כל אחד בא עם אוהל, הסעות, וככה התרכזנו בקמפ אחד כולנו. אתה יודע, טיילנו כאן במסיבה, ברחבות, בדוכנים. בשעה 5:30, עוד שהיינו ככה בתוך המסיבה, אז ניגשה אליי איזושהי בחורה נחמדה, מבוגרת, קוראים לה מונה, אחר כך בדיעבד, ככה אני יודע מה השם שלה, והביאה לי איזשהו פתק. ובפתק היה רשום, אף אחד לא יצא מהחיים בחיים, תעשה את מה שיש. כשאני קראתי את הפתק בשעה 5:30, לא הבנתי מה קורה שם, מה הולך. הכנסתי אותו לתוך הארנק, ורק אחר כך, אחרי כמה ימים, פתחתי את זה וקיבלתי צמרמורת. כי המשפט הזה בעצם קיבל משמעות, כי בלי ידיעה ממה שהולך להיות, באמת, לא ויתרתי על החיים, עשיתי את מה שאני יכול לעשות, בעצם כדי להינצל מהסיטואציה הזאת. וזה קרה ב5:30 שעה לפני שבכלל כל הסיפור התחיל, כל והבחורה, אתה יודע מה עלה בגורלה? אז כן, היא בחיים, היא באה לפה עם הילדים שלה, והיא ניצלה, ויצרתי לה גם קשר, והיה סיפור ככה מאוד גדול, היה איזשהו פוסט שהעליתי, וזה גרר הרבה שיתופים, מאות אלפי שיתופים, ואתה יודע, הרבה אנשים העלו כל מיני שאלות או ספקולציות וכו', אבל תראי, היא רשמה פשוט איזשהו משפט, במשפטים, היא מחלקת פתקים לכל מיני אנשים במסיבות, זה כבר שנים היא נמצאת. זה כאילו מין קונספט כזה כן. של לתת השראה לאנשים. בדיוק. בול. ופשוט אני ולפחות עוד חברה טובה שהייתה איתי, קיבלה בדיוק את אותו הפתק, ולא הבנו את המשמעות, ורק אחר כך בדיעבד קלטנו את זה. אז זה היה משהו באמת. עוד לפני שהתחיל כל הבלגן, ושמתי אותו אצלי בארנק, וכנראה, אתה יודע, אני בדיוק עמדתי אל מול הזריחה, הייתה זריחה מאוד יפה. שזה חלק מהקונספט של המסיבה בעצם, שזה עם עלות השחר, מתחילים את הקפן. אני מסתכל על הזריחה, הייתי ביחד עם עוד ככה חברים, ואני קולט כמו מעין זיקוקים. ככה זה נראה לי ב10 שניות הראשונות. אמרתי, מה זה השובלים האלה? ואז תוך כמה שניות, תוך 15 שניות, קלטתי שזה, אוקיי, זה עירותים, אתה רואה גם את העירותים, ופשוט ביחד עם החברים שהיו ביחד איתי, רצנו לקמפ שלנו, ותוך כדי ריצה בעצם עולים ברמקולים ואומרים צבע אדום, צבע אדום, כולם לפנות את המתחם. מבחינת האירוע ברגע זה הסתיים. יש עליכם לנהוג לפי הנחיות פיקוד העורף במקרה כזה. זה אומר, אם יש צבע אדום בגזרה ספציפית ותשמע אזעקה, לשכב על הארץ ולכסות את הידיים. השערים פתוחים וניתן להתחיל לנוע. זהירות כל אחד לביתו. ואז אנחנו כבר היינו בדרך לקמפ, הגענו לקמפ, ואז מה שקרה הייתה בעצם עמולה, ולא הבנו בדיוק מה אנחנו רוצים לעשות. האם אנחנו רוצים רגע להמתין, כי זה פשוט היה מטח שלא מפסיק והיה צבע אדום. אולי אחד הדברים שבאמת בסופו של דבר הצילו אותנו זה שהמתנו. 40 דקות של פקק. כי בעצם כולם במכה אחת יוצאים מהמסיבה, רוצים ללכת הביתה או להמשיך. בדיוק. זה אלפי אנשים, 3,000, 4,000 אנשים שרוצים פשוט לבוא ולצאת באותו זמן מהמסיבה. שם עצרנו את הרכב והתחלנו לרוץ, והגענו ממש פה לקטע הזה בכביש, וכבר פה מישהו צעק, מחבלים, יורים עלינו, יורים עלינו. מה? יש פה מחבלים. כל המחבלים פשוט ירו עלינו לכיוון הזה, ואנשים התחילו ליפול לידינו. שומע את הרכבים, את השמשות מתנפצות, את הזכוכיות מתנפצות, את הכדורים על הרכבים עצמם, ואתה רואה אנשים נופלים, ואתה לא יודע לאן לרוץ, כי אם אתה תרוץ לכיוון הזה, ששם רצו רוב האנשים, ואתה רואה אנשים שברחו לשם, אבל אתה לא יכול לעשות את זה, כי אתה רואה את המחבלים כאן. אז בעצם החלטנו לרוץ לכיוון של תוך המסיבה, ושם הגענו בעצם לחפ"ק. וראינו שם שוטרים מרחוק ופרמדיקים, אמרנו, וואו, אוקיי, הגענו לאיזשהו מקום בטוח. שזה בעצם חלק מהמסיבה. חלק מהמסיבה. השוטרים שהוגדרו במסיבה, והיו גם מאבטחים, הם אולי היו בלי נשק, אבל
אתה מגיע למקום שאוקיי, אתה לא לבד, יש שם אנשים. והיינו כמה עשרות אנשים שהתאספו. כבר שהגענו ראינו שם מישהי שהייתה במצב אנוש, גססה. כתוצאה מהירי. כתוצאה מהירי. תוך כדי שאנחנו יושבים שם ומתחבאים שם בתוך החפ"ק הזה, ושותים מים, התחילו להביא לנו מים וקצת להירגע. זה בעצם הסרטון שרואים אותך בו, בדיוק שם, נכון? זה בדיוק הסרטון הזה. בדיוק שם רואים אותך. ממש הסרטון הזה, שככה בעקבותיו דיברנו גם. ואז מה שקרה זה שתוך כדי פשוט מגיעים עוד אנשים פצועי ירי, ואתה לא מבין את הסיטואציה. איזושהי בחורה שהכדור עבר לכאן וכולה מדממת מהראש, מישהו פצוע בירי, וזה פשוט סרט מלחמה, סרט אימה, אתה לא מבין מה קורה פה בכלל. ואז אני מקבל שיחה מאבא שלי ואני אומר לו, אבא, המצב לא טוב, אני פה ליד שוטרים, היא עכשיו בדיוק מעבירה תדריך, מסבירה לנו מה קורה, אני חייב לנתק. ניתקתי את הטלפון, ואז השוטרת אמרה, היו שם 2 שוטרות, שפשוט אמרו, חבר'ה, יש מלחמה. כל מי ששם, תהיו רק שם שקט, תנו לשוטר לדבר. שנייה, תנו לה לדבר. אני אשקף לכם את המצב כרגע, בסדר? בכל אזור הדרום כרגע יש מלחמה, בסדר? בכל אזור הדרום כרגע יש מלחמה, זה אומר שדרות, נתיבות, אופקים. עם מחבלים, תחנת אופקים, מחבלים, יש בקיבוצים פה כרגע ירי, יש בצומת צעד, בצומת אלומים, בצומת רעים. אני לא יודעת מה קורה באזור הדרומי יותר. להגיד לכם שיש כרגע מקום בטוח לשלוח אותם, אני לא יכולה להגיד לכם את זה, ולכן אולי עדיף שתערו פה. אני לא יודעת מה להגיד לכם לעשות. מי שהרכב שלו קרוב, והוא רוצה לקחת ולנסוע, שייסע, רק תיסעו דרומה, לא צפונה, כי הכל מלא במחבלים. ואז מישהו ביקש לידי את הטלפון. עד אותה נקודת זמן הייתי עם טלפון. הוא הבין שהמצב לא טוב, הוא אמר לי, אם אני יכול לקבל את הטלפון, לדבר עם המשפחה. אמרתי לו, בטח, תיקח, והיינו ממש במרחק הזה. הבאתי לו את הטלפון, הוא התקשר למשפחה שלו, ולא עוברים 2 דקות, הגיעו 2 טנדרים לבנים, עם 10 מחבלים עליהם, ואנחנו היינו המטרה שלהם, והם פשוט התחילו לירות עלינו, צרור מטורף, והמאבטחים והשוטרים שהיו שם צעקו עלינו, כל מי שכאן, בלי נשק, לברוח עכשיו. ופשוט קמנו והתחלנו לרוץ לאזור המסיבה לבפנים. בעצם לכאן, ממש לבפנים. כן, ממש לכאן, לתוך האזור של המסיבה. ומה שקרה זה שתוך כדי אני מסתכל על אותו בן אדם שהבאתי לו את הטלפון, אומר, רגע, הטלפון אצלו. אני מסתכל עליו והוא מסתכל עליי, ואז הייתה החלטה של אוקיי, זה או שאני עכשיו חוזר לאיפה שיערו עליי, או שאני ממשיך לברוח ומציל את החיים שלי, וכמובן שהמשכתי לרוץ ולהציל את החיים. אז בעצם השארת אותו עם הטלפון, זה או לקחת את הטלפון או לברוח. בדיוק, ממש ככה. ואז פשוט קרה לי משהו במוח, שזה משהו מטורף, לדעתי זה איזשהו אינסטינקט הישרדותי שרק קורה לבן אדם שמגיע למצב קיצון. המוח שלי עשה איזשהו סוויץ', והתחלנו לרוץ כמו באמת בטירוף, באקסטאזה, ופשוט לקחנו, היו שם 2 חבר'ה, חברים שלי, שלקחו את הגדר וקראו אותה. זאת אומרת, זה הגדר שתחמה את המסיבה, קראנו, יצרנו שם חור, ובעצם יצאנו מהכיוון השני. לכיוון היער שהיה בסמוך למסיבה, ומצאנו שם איזשהו מקום שראינו לנכון, אוקיי, להישאר שם כמה שניות להבין, כמה דקות להבין מה קורה. ואז הגיע משום רכב שחור, ואומר לנו, בואו אחרינו, הצלה. 100 אנשים שהיו כבר מאוגדים ביחד, העדר של אנשים, רצו לכיוון הרכב, ואני קולט שזה שטח פתוח. ואני הבנתי שעושים לנו פה קטע, זאת אומרת שאותו בן אדם, זו איזה עזתי שהשתלט עליך, גנב את אחד הרכבים ונסע ובעצם מתאים אותנו. ואני צועק לכולם, לברוח אחורה ליער עכשיו! ואתה קולט פשוט אנשים שרצו לכיוון אחד, פתוח, שאין שם אף אחד, אין הצלה, אין שום דבר, רצים בחזרה ליער, ולא עוברות כמה שניות, ואתה רואה אתה שומע את היריות עלינו. ואנשים שנפגעים, ואנשים שירו עליהם. אז בעצם, תן לי להבין, הטנדר הזה, הוא היה עם עזתים? הרכב הזה, זה לא טנדר, זה היה רכב שהשתלטו עליו, בעצם שהגיעו עוד אנשים, עוד עזתים, שבזזו, התפקיד שלהם היה לבזוז. בזזו רכבים, בזזו ציוד וכו' וכו'. נכנסו כנראה לאחד הרכבים, והטו אותנו כדי שנהיה בשטח פתוח שיוכלו לראות עלינו ביותר קלות. כי היינו ביער סבוך, אז היה יותר קל לראות אותנו. ואיך אתה הבנת בעצם שמי שקורא לך הוא...
כי כשהגעתי, קודם כל אמרו הצלה, היא נמצאת שם. אני מסתכל, אני רואה שטח פתוח, ריק, אין שם אף רכב, אזור שומם. אז פשוט הבנתי שיש פה הטיה שמנסים לעבוד עלינו, ובאמת אמרתי לכולם להסתובב, למזלי כולם באמת הסתובבו, מאות אנשים עשו פרסה, ותוך כמה שניות התחילו לראות עלינו שוב. אנחנו היינו קבוצה של 50 אנשים, והחלטנו בינינו לבין עצמנו שכל אחד יבוא ויסתכל על איזושהי נקודה, כי היינו עוד פעם יחסית באזור פתוח. עדיין היו עצים והיה אזור סבוך, אבל היה אזור יחסית פתוח. אמרנו, טוב, כל אחד מסתכל על איזושהי פינה מסוימת, ואם נראה משהו חשוד, נעיר את תשומת לב. ואז קלטנו 10 אנשים שמתקרבים אלינו, ממש מרחק של אולי 100 מטר מאיתנו, 80 מטר מאיתנו. הם בעצם ראו איפה אתם מתחבאים? בדיוק, הם ראו איפה אנחנו מתחבאים, והם התחילו להתקרב אלינו. והחלטנו שאנחנו באים ולוקחים כל אחד איזשהו אבן, עץ, וזה לא משנה אם זה בנים, בנות, כולם פשוט עשו את זה, כי הבנו שהתקרבנו לאותם אנשים, ואותם אנשים ברחו. הם ברחו כי לא היה להם את הנשק והיינו הרבה יותר מהם. רגע, אז תן לי להבין, זה בעצם אותם עזתים שדיברת עליהם, שנכנסו ללא נשק, פשוט תושבים שנכנסו כדי לבזוז, כדי... ואיך אנחנו מחברים את הסיפור הזה? כי מה שקרה שהיינו הקבוצה של אותם 50 אנשים, אז היו קבוצות קטנות של אנשים, שבעצם אמרו, חבר'ה, אנחנו הולכים לעשות סיבוב קטן, לראות, אולי יש מישהו שיבוא להציל אותנו, את הקבוצה הזו, כי הבנו שבטלפונים זה לא עוזר. ואז היו איזה 3 אנשים שהלכו, והם חזרו ברגשות כאילו מטורפים שעבר עליהם משהו, ואמרנו מה קרה, ואז הוא אמר, אל תשאל, רבנו עכשיו מכות עם 3 אנשים, שבהתחלה אמרו, בואו, אני בא להציל אתכם, בואו אליי, ואז ניסו לבזוז אותו, ניסו לקחת לו את הטלפון, את הכסף, והם פשוט רבו מכות. לקחו שם עצים, אבנים, והתחילו לריב מכות, וזה היה מטורף. ואז הבנו שזה לא רק אותם מחבלים שיורים עלינו, יש פה הרבה סיטואציות מורכבות, והכל במקביל. ואז אנחנו שומעים בעצם מישהי שאומרת, מי זה שם? מי זה הבן אדם הזה? למה הוא מתכופף? מה הוא מחזיק ביד? ואז מישהו צועק, יש לו RPG, כולם לרוץ עכשיו! ואתה קולט את אותם 50 אנשים שהיינו, קמים, עוברים ממצב של שכיבה, שאנחנו מתחבאים, למצב של ספרינט של החיים שלנו תוך חצי שנייה. ודפקנו ריצה מטורפת, ותוך כמה שניות בודדות, פיצוץ ענק, מטורף. וכמו בסרטים, כמו במשחקים, יש צפצופים באוזניים, שבוע היה לי מאותו פיצוץ. אתה לא רואה בעיניים, הכל חום, הכל מטושטש, ואנחנו ממשיכים לרוץ. ואתה שומע אנשים צועקים שהם נפגעו, ואתה רואה אנשים שהם מההדף של ה-RPG, הם בעצם עפים באוויר. אבל זה לא נגמר פה. בעצם אחרי שירו עלינו את ה-RPG, התחלנו לרוץ, ומאזור של היער, המקום היחידי שיכלנו לברוח אליו, זה היה שדה פתוח. כל זה לא היה ירוק, כל היה יבש פה לפני 60 ימים בערך, חודשיים. והיו פשוט 2 קבוצות, אחת שהמשיכה לרוץ של 15 איש, ואחת שאני הייתי מביניהם שבחרנו לבוא ולקפוץ לתוך החורים האלה שיש באדמה, לתוך הגומחות האלה באדמה, ושם בעצם נשארנו כל פעם חצי דקה, חיכינו שהאש תירגע כי האש הייתה עלינו, ואז כל פעם תכננו לאיזה נקודה אנחנו הולכים לרוץ. וככה היינו 10 אנשים, ותוך כדי אנחנו מתקשרים איתנו, כאילו אנחנו עכשיו בצבא או באיזשהו משחק, לאן רצים? לפינה הזו, לפינה הזאת. ואז אנחנו מחליטים לאן לרוץ, ואומרים, חבר'ה, אנחנו רוצים ב3, 2, 1. קמים, ועוד פעם דופקים ריצה של איזה עוד 200 מטר, ועוד פעם נכנסים לאיזשהו בור, כי הירי לא מפסיק. זאת אומרת, ברגע שאנחנו מתחבאים, הם מפסיקים. כשאנחנו קמים, עוד פעם הם ממשיכים בירי. ואז הגענו בעצם לוואדי, החלטנו להיכנס לבפנים וגם לצאת ממנו. כשבאנו לצאת ממנו, בערך 70 מטר, 50 מטר היה את הכביש 232. אנחנו רואים קבוצה של 8 מחבלים, כי ראינו אותם עם הסרטים ולבושים, כמו שראינו כבר בסרטים, ובכל הסרטונים שהועלו, וראינו שזה מחבלים. ואותה קבוצה של 10 אנשים אמרנו, וואו, אנחנו מוקפים. מפה ירו עלינו RPG וירי של צלפים או קלאץ', בעצם ירו עלינו כמו מטבח. ומכאן, אם אנחנו עולים לכביש, אז 8 מחבלים רואים אותנו, ואו שהם ירצחו אותנו, או שהם יחטפו אותנו. חזרנו
אחורה לתוך הוואדי, ושם היינו, בעצם התחבאנו בצורה הכי מטורפת שיש. כל אחד התחפר בתוך האדמה. אני אישית הורדתי את החולצה שהייתה עליי, והתחסיתי בחול ובעלים. כדי להתמזג עם הגוון של החול? בדיוק, כדי להיות כמה שיותר מכוסה, וכל אחד עשה את זה. כל אחד היה בתנוחה משלו ובשקט שלו, כי אמרנו, אנחנו עכשיו, אין לנו אופציה לברוח, לצערנו. האופציה היחידה שלנו זה להתחבא ולהתפלל שיקרה איזשהו עוד נס. ואז לקחתי נשימה אחת עמוקה, כולם עשו את זה. לוקחים נשימה אחת עמוקה. מישהו שהיה איתכם? שהיה איתנו, ראה אותם מתקרבים, ואנחנו התחלנו לשמוע אותם, כי האזור היה מאוד סבוך, היה המון עלים, ושומעים כל צעד. אז שמעו מתקרבים מרחוק, והוא ראה שהם פה, וסימנו שהם פה. וכנראה מה שקרה זה שהם עמדו כאן, מלמעלה, והתחילו לראות פשוט לכל כיוון. על מנת אולי לנסות לפגוע באחד מכם. בדיוק, על מנת או לנסות לפגוע, או שמישהו מהפחד בעצם יבוא ויקום ויברח, ואז הם יבינו שיש פה אנשים. בעצם הם ניסו להבין אם יש פה אנשים. כמו שראינו בסרטונים שהם יראו על השירותים, התאים הצהובים, ועוד כל מיני מקומות נוספים במיגוניות וכו', שזרקו לשם רימונים. אבל אתה שומע אותם, ואתה שומע אותם מדברים בערבית, ואתה שומע אותם בסוף עושים איזושהי שריקה כזאת, בעצם שהם מסמנים כנראה לחברים שלהם שהם פה, לאותם מחבלים שנמצאים באזור מסוים. ואז מה שקרה, בעצם הפסקנו לשמוע אותם הולכים, ובעצם התקדמו, הם עברו אותנו בלי לשים לב אלינו, ואז אתה שומע נשק ניתן ויריות. והיריות, עוד פעם, ואנחנו במצב שכיבה, כולנו מבחינתנו משחקים אותם מתים. ואתה שומע את היריות ככה לידינו, ואתה רואה את העלים פשוט זזים, עוד פעם. ואז בעצם קיבלנו החלטה, גם שזה אזור מסוכן והוא עדיין לא נקי ויש שם בלגן אחד עצום, פשוט ללכת לכיוון הכביש, ולקוות שבאמת זה הצבא, וזה לא עוד פעם מחבלים שהתחפשו או גנבו רכבים וכו'. אז באנו אני זוכר את זה שוב פעם, כי הגענו 70 מטר, 50-70 מטר מהכביש, וראינו באמת שני ג'יפים צבאיים. זו הייתה באמת ריצה הירואית. ריצת חייך זה נשמע. ריצת חיי לאותם ג'יפים. הגענו לג'יפים, ראינו חיילים, הם היו מופתעים. הם לא הבינו כאילו, וואו, יש עוד אנשים, כי השעה כבר הייתה 3:30. חשבו כבר שכולם, כבר הרבה היו בבית, הרבה הגיעו לאיזשהו מקום מפתחים. ואנחנו עדיין שם, והם שאלו אותנו בהפתעה, יש עוד אנשים פה? אמרתי לו, תקשיב, יש פה... היינו אלפי אנשים, אני לא יודע מה המצב, אתה צריך להגיד לי, אתם מהצבא, אתם צריכים לדעת מה המצב. ואז משם לקחו אותנו לאיזשהו מקום ראשוני, ששם נתנו לנו מים, טיפול רפואי למי שקיבל יריות או רסיסים וכו'. ושם גם יצרנו קשר עם המשפחות שלנו, כי כל היום הזה לא הצלחנו ליצור איתם קשר, הרבה מהאנשים. ואז מאופקים הביאו אוטובוסים, לקחו אותנו לבאר שבע, ובבאר שבע פיקוד העורף בעצם דאגו שיהיו הסעות לכל המקומות בארץ. דאגו להסעות לאילת, לחיפה. בעצם להחזיר אתכם הביתה. בדיוק, להחזיר אותנו הביתה. איך היה לפגוש את ההורים? וואי, זה היה מאוד מרגש, אבל ניסיתי כמה שיותר, כי היום הזה כבר מספיק היה אמוציונלי, אז אמרנו, כאילו, בוא נוריד, כאילו, את העניין. בוא נוריד. אני רוצה ככה לתת גילוי נאות למצלמה. אני ורון חברים טובים, אנחנו מכירים הרבה מאוד זמן, ואני לא ידעתי שהוא היה במסיבה הזאת. אני כן יודע שהוא מאוד אוהב את הסצנה הזאת של המוזיקה, של הטרנס, וכל הדברים האלה, ולא קישרתי עד שרון לא פנה אליי, הוא שלח לי הודעה בוואטסאפ עם צילום מתוך סרטון של כתבה קודמת שלנו על דניס, והוא סימן לי, הוא אומר לי, הנה, אני פה אצלך בכתבה, ואז אמרתי לו, מה, רון, זה אתה? הוא אומר לי, כן, זה אני. והנה אנחנו פה, ואני שמח שאתה בחיים, אחי. אני שמח שאתה בחיים, שאתה חי. תודה רבה, אחי. איזה כיף לראות אותך פה בחייך. אני שמח שהיה לי את היכולת להביא אותך לכאן ולשחזר איתך ביחד את מה שאתה עברת. זה טוב לנו להסברה הישראלית לעולם. כל מי שצופה בנו מהעולם, בבקשה תשתפו את זה. וזה גם טוב בשבילך. חד משמעית. טוב בשבילך, כי אני חושב שזה דברים שאם לא היינו עושים את זה עכשיו, אני חושב שאולי, אתה יודע, עם הזמן, הזיכרון וההדחקה, היית שוכח את מה שקרה. אני חושב שזה חשוב לבוא ולתעד ולספר את זה. בדיוק, כי עד עכשיו בעצם בחודשיים האחרונים יצא לי לספר להרבה חברים ומשפחה את הסיפור, אבל שאני עכשיו מספר ביחד איתך את הסיפור, וזה מצורף עם המקומות עצמם שהיינו,
אז זה מקבל משהו אחר לגמרי. בדרך לכאן לוואדי, אז רון רואה את השטח בעצם שהוא התחבא בו, אז פתאום הוא נדלק, הוא אומר, יואו, תראה, זה פה, וזה קרה כאן, וזה קרה כאן, וזה קרה כאן, ואני חושב שזה דברים שלא יהיה אפשר לעשות אותם בשנית. אתה מבין מה שאנחנו עושים עכשיו? אם לא היינו עושים את זה עכשיו, אני לא חושב שזה היה קורה מתישהו. אז זה באמת מאוד חשוב, ואני בטוח שגם כמו שאמרת על ההסברה באופן כללי, וגם לכל החברים שהיו איתי באותה סיטואציה, פתאום לחוות את זה ולשמוע את הקול שלי, את מה שהיה בסיפור, ולראות את התמונות, איפה שהיינו. זה פשוט, אתה יודע, הם היו איתך, הם מכירים את הסיפור, אבל הם עכשיו רואים אותו דרך העיניים שלך. בדיוק. אני שמח שאתה חי, רון.